אז כאן אנחנו גם נמצאים בתוך דולינה שקרסה, ואיך אני יודע את זה? תסתכלו על האבנים שנמצאות כאן, יש להם צבע די מיוחד, אם נשבור אותם לחתיכות יותר קטנות אנחנו נוכל לראות שהן קצת שקופות, קצת דומות לזכוכית. טיפה שקוף גם, יש פה באזור מלא מלא, כל הקרחת הזאת היא מלאה במלא אבנים כאלה, האבנים האלה נקראות קלצית, זה סוג של מינרל, שמרכיב, שנמצא בהרבה מאוד מהסלעים שיש לנו פה באזור, אבל כאן הוא ממש התגבש לצורה של מינרל שקוף, בצורה שהיא גבישית, זכוכיתי כזה. ואיך זה בעצם נוצר? אז הסלע הזה הוא משקע מערות, כמו שיש לנו נטיפים וזקיפים שנוצרים בתוך מערה, גם הסלעים האלה נוצרו בתוך מערה. אז אם שנייה ננסה להבין את השלבים של מה שקרה כאן, היה כאן פעם מערה, והכל, ואנחנו עכשיו עומדים בתוך החלל של המערה. בתוך החלל של המערה נוצרו הסלעים האלה, איך הם נוצרו? על ידי המסע של סלע גיר. סלע גיר נמס מהגשם, גשם יורד, ממיס את סלע הגיר, סלע הגיר נמס, מחלחל לתוך המערה ומתגבש מחדש בתור הגבישים הענקיים האלה של הקלצית שמלאים פה את כל השטח הזה. ובשלב מאוחר יותר המערה הזאת קרסה, הפכה לדולינה, אחר מכן הקירות, הדפנות של המערה התבלו, ואנחנו נשארנו רק עכשיו על הקרקעית של המערה, אולי הקרקעית של המערה, אולי הקרקעית גם טיפה יותר נמוכה, אבל אנחנו יכולים לראות את השרידים של המשקע מערות שנוצר בתוך המערה הזאת. איך אני יודע שזה קלצית? אם אנחנו נטייל בארץ ונראה סלעים שקופים שדומים לסלע הזה פחות או יותר, יהיה לנו בגדול שתי אפשרויות, או קלצית או קוורץ, שני סוגים של מינרלים מאוד מאוד משמעותיים בסלעים בארץ ישראל, שבונים את רוב הסלעים בארץ, שהכי נפוצים בארץ ישראל, או קלצית או קוורץ. ואנחנו נעשה מבחן שדה וננסה לזהות, ניקח מסמר או ניקח סכין או ניקח כלי מתכת חד כלשהו וננסה לחרוץ את הסלע הזה. אם הסלע נחרץ זה אומר שזה קלצית, אם הסלע לא נחרץ זה אומר שזה קוורץ, כי קוורץ יותר חזק מקלצית. אז אם יהיה בא לכם לדעת אם זה קלצית או קוורץ יום אחד, תיקחו מסמר ותחרצו וככה תדעו אם זה קלצית או קוורץ, וזה נחרץ במסמר ולכן זה קלצית. וזה היה דקה של גיאולוגיה ואנחנו ממשיכים לחיות בשחד. כן. דולינה זה לא עמק ללא ניקוז? זה גם קשור, כן. אז כן. מה הדולינה פה? פה היה פה פעם, דולינה היה פה פעם, זה פעם היה מוקף בקירות, זאת אומרת, זה היה פה מערה שקרסה, והיא גם נקראת דולינה, היא גם מוקפת מכל הצדדים. אתה צודק, שרב. אתה רואה שפה זה נמוך יותר מצד ניקוז? קרני. זה לא חייב להיות, אני לא יודע מה פה היה, זה לא חייב להיות מערה שקרסה. הרחוק יותר זה פונדה כבר, בטח יותר. לא, על ההר יש קרן. יש פה איזה סד לקובור. זה יכול להיות איזה מוישה זר, לא. אז מה, מתנגזים בעצם אליו ואז נוצר... לא יודע. כל הכבוד שעשו את זה. גם חצי ברכה. היה? לא, לא, אבל זה, לא. בצדק, בצדק. אבל חוץ מזה שהוא מאוד גדול ומאוד יפה, הוא גם חלק מהסיפור ההיסטורי של המקום הזה. אני אסביר למעלה על הסיפור של חיר בית שחד, יש לה סיפור מאוד מעניין שקשור גם לחורבה עצמה, שקשור להתיישבות בבית שניק פה ולחורבן בבית שניק פה, והמקווה הזה גם קשור לסיפור הזה. אני אצביע בינתיים על הטיח, שימו לב יש פה למטה טיח שהשתמר מאוד יפה. הטיח הזה הוא בצבע טיפה אדמדם, כשאנחנו רואים טיח בצבע אדמדם זה טיח אופייני לתקופה הביזנטית.
בדיוק. אם אנחנו רואים כאן מקווה, בו שהוא מדורג ומתוייח, אנחנו יודעים שהוא מקווה. הוא שימש לטבילה כדי להיטהר. אם אנחנו רואים כאן מקווה, ששימש בתור מקווה, גם בתקופה הביזנטית, אנחנו כבר יכולים להתחיל לחשוב על לנחש מי היו התושבים של האתר הזה בתקופה הביזנטית, רמז, שומרונים. לא יהודים, שומרונים. כי בתקופה הביזנטית אין כאן יהודים. נעלה למעלה ונספר את כל הסיפור שלה. כל הכבוד. אני אתחיל מסקירה קצרה של האזור שבו אנחנו נמצאים. היישוב שכאן, שנמצא בדיוק מכיוון מזרח אלינו, זה היישוב נופים שממנו יצאנו. אני הולך לרכס האחרון שמשמאל ליישוב נופים, אנחנו רואים שם שלוש אנטנות. שלושת האנטנות של הר עיבל. אלה האנטנות שאנחנו רואים שם. ואני ממשיך שמאלה, והרכס שנמצא מולנו, הרכס הירוק הזה שנמצא מולנו, המיושב, זה קרני שומרון. קרני שומרון זה יישוב גדול שמתפרס פה על כל הגדה הצפונית של נחל קנה, והוא מחולק לשבע שכונות. אני לא אסביר עכשיו כל שכונה ושכונה מהי, כי אני פשוט לא יודע. והחלק הכי ימני שאנחנו רואים, אנחנו רואים שם שתי גבעות בולטות. בצד שמאל שלה אנחנו רואים איזשהו בית יחסית גדול. בצד ימין יש שם כמה קרוונים, מצד ימין זה רמת גלעד, מצד שמאל זה הבית של משה זר, שגואל האדמות הראשון ביהודה ושומרון, וזה נקרא אחוזת זר, יש שם גם אולם חתונות ממש ממש נחמד. ומתחתנו נמצא נחל קנה, שמגיע, מתחיל באזור איתמר, מתחיל מדרום לאיתמר ונשפך בסוף לירקון. עמנואל רואים מפה? את עמנואל. שנייה. אני לא רואה עכשיו. אני לא רואה את עמנואל. ואני עובר כאן לכיוון מערב. אנחנו רואים כאן למטה שכונה חדשה יחסית עם עבודות פיתוח כזה. מעליה יש כפר ערבי שנקרא כפר טולט. ומצד שמאל אנחנו רואים כבר את הבניינים של גוש דן. וזהו, אנחנו בהמשך הטיול נלך לכיוון הזה. זה בגדול הטיול של הכיוון הזה. איך קוראים לשכונה הזו? ברח לי השם שלה. אלמתן. אלמתן, אוקיי. אלמתן, זהו. טוב, חיר בית שחאדה. לאיזה יישוב יישוב? מה? לאיזה יישוב? זה יישוב עצמאי? זה קרני שומרון. זה שכונה של קרני שומרון. חיר בית שחאדה. אנחנו עומדים בראש הגבעה. יש כאן בית בד שנחפר בשנת 2014 או 2013 על ידי קמ"ט ארכיאולוגיה. אנחנו רואים שם בצד ימין אבן עגולה עם חור באמצע. האבן העגולה הזאת זה הבסיס של הבורג של בית הבד. בית בד ששחט את הזיתים בשיטה של בורג. זה בית בד שהוא נמצא בארץ החל מהתקופה הביזנטית. קצת קשה להסביר איך בדיוק עמדה פה הקורה ואיך בדיוק הבורג שחט את הזיתים כשאין פה את הקורה, אבל זה בעצם הבסיס למתקן שעמד מעל האבן העגולה הזאת עמד מתקן שבאמצע שלו עמד בורג, שבעזרת הבורג הזה הבורג הזה בעצם הצמיד קורה שסחטה במחבש את הזיתים שנאגמו בבורג, שהמועל שלהם, מה שיצא מהזיתים נאגם בבורגו מתחת. כאן זה האזור של בית הבד. הבית הבד הזה הוא מהתקופה הביזנטית והמוסלמית. תמיד שאנחנו רואים בית בד מסוג בורג, אנחנו יודעים שהוא חל מהתקופה הביזנטית. וכאן יש מבנה גזית, אבנים עם סיטוט שוליים, חשמונאי. המבנה הזה הוא מבנה חשמונאי או רומי בתקופת בית שני. ונגיד עכשיו את הסיפור של חיר בית שחאדה. ראינו מקודם מקווה עם טיח אדום, ויש כאן עוד ממצא מעניין של מערת קבורת כוכים שנמצא לידה שבר של גלוסקמה. איפה? עכשיו שני הפריטים, זה נמצא במדרונות המערביים. צבי קצוק מצא שם בשנות ה-80, ארכיאולוג בשם צבי קצוק מצא שם השבר של גלוסקמה. איפה?
במדרונות המערביים של החומבה הזאת. יש פה הרבה מאוד מערות קבורה, הרבה מאוד מתקנים חקלאיים על כל הגבעה הזאת. אבל לא נהוג שהנקרופוליס יהיה כל כך צמוד. לא, לא, זה לא פה. זה במדרונות המערביים של הגבעה. יש את המערת קבורה עם הכוכים. עכשיו, למה אני מציין דווקא את שני... הבור הזה בשביל המורל? הבור הזה, זה נראה לי בור יחסו, נראה לי שהבור יגרום הוא איפשהו שם באזור, אני לא חושב שהבור הזה יחסל. הוא גדול מדי. כן, הוא גדול מדי. זה מורחל. דבר נוסף, דבר נוסף, בתוך שני הבורות האלה, אתם תראו אבן משקוף מאותרת ממש יפה, ברוזטות. אבן המשקוף הזאת כנראה שייכת למבנה החשמונאים מתקופת בית שני שנמצא כאן. יופי, חשמונאים, ביזנטים, איך זה מסתדר? מה קרה? אז כמו כל חורבה, יש פה כמה שכבות. יש שכבה של התיישבות בתקופת בית שני. לאחר מכן, בתקופה אחרת, מישהו, החורבה הזאת ננטשה, התיישבה כאן אוכלוסייה אחרת. בנתה על ראש הגבעה, על ראש החורבה, היא בנתה בית בד. כשמרונים פלשו אחרי שהיהודים עזבו, אתה עושה ספוילר לסוף של ההדרכה. היא פה, ואני מחפשת אותה למעלה. וואו. נכון, זה לא אומר שבהכרח יהודים, אנחנו לא יודעים מי גר פה בתקופה החשמונאית. כל מעט אני... אתם שואלים בדיוק את השאלות שעליהם אני הולך לדבר. יכול להיות אוכלוסייה בעיקר שומרונית. אבל אני כבר אסביר הכל. מה אתה מגן על שומרונים? טוב, הסיפור שהתחיל בצ'חדה זה גם כיף להתחיל פה וגם זה כיף להתחיל פה, כי ממש החורבה הזאת היא הסיפור המסגרת של כל הטיול שלנו היום, סיפור המסגרת של הסיפור ההיסטורי שלנו. אנחנו עוברים בכמה אתרים ארכיאולוגיים במשך הטיול הזה. כל האתרים הארכיאולוגיים קשורים לאותו סיפור היסטורי, לאותה תקופה היסטורית של אותה תופעה שאנחנו רואים כאן באזור, אותה התיישבות שאנחנו רואים כאן באזור, וחיל בית שחד היא סיפור המסגרת, היא מספרת לנו גם את ההתחלה וגם את הסוף של הסיפור הזה. אפשר לקרוא לסיפור הזה, להתלבט אם לכתוב בהודעה, אם לכתוב מקטע 6 חוצה יהודה ושומרון מנופים לברוכין, או לקרוא לטיול הזה הסיפור הלא מוכר של ההתיישבות המפוארת וחורבנה הטרגי במערב השומרון. זה הסיפור, ארוך מדי, נכון, לכן החלטתי לכתוב נופים ברוכין, אבל זה הסיפור של הטיול היום. הסיפור הלא מוכר על ההתיישבות המפוארת וחורבנה הטרגי במערב השומרון, ונבין למה יש פה התיישבות מפוארת ולמה יש פה חורבן טרגי. אז אם אנחנו רואים כאן מערת קבורת כוכים עם שבר של גלוסקמה, אנחנו יודעים שבהכרח התושבים שהיו כאן בתקופת בית שני הם תושבים יהודים. איך אנחנו יודעים שהם תושבים יהודים? מה זה גלוסקמה בכלל? גלוסקמה זה תיבת אבן בגודל של עצם הירך, שהיא העצם הכי גדולה בגוף האדם, שלתוכה היו אוספים את עצמות הנפטר לאחר 12 חודש. היו שמים את הנפטר בתוך מערת קבורה עם כוכים, עם איזה כוך, לאחר 12 חודש לוקחים אותו ואוספים את העצמות שלו בתוך גלוסקמה. עכשיו, שיטת הקבורה הזאת בתוך גלוסקמת אבן היא אופיינית בהכרח רק ליהודים בתקופת בית שני. אז זאת אומרת שאם אנחנו מוצאים כאן מערת קבורה, כוכים, עם שבר של גלוסקמה, אנחנו יודעים שהתושבים של המקום הזה בתקופת בית שני היו יהודים. ככה אנחנו יכולים ללמוד על האוכלוסייה שהייתה כאן במקום הזה. מצד שני, אנחנו רואים כאן טיח, מקווה עם טיח אדום, זאת אומרת שהיה כאן אנשים שהשתמשו במקווה בתקופה הביזנטית. אז הסיפור של ההתיישבות היהודית באזור הזה, בכללי באזור השומרון, באזור ההר, למעט מקומות מאוד מסוימים ובודדים בדרום הר חברון וקצת בבקעה, כל הסיפור של ההתיישבות היהודית מסתיים עם החורבן שלאחר מרד בר כוכבא. מרד בר כוכבא הסתיים בחורבן מאוד מאוד משמעותי, מאוד מאוד עוצמתי, שבעצם מסיים את כל הסיפור של היישוב היהודי בהר המרכזי בארץ ישראל. ומי שמגיע לכאן במקום היהודים האלה הם כנראה השומרונים. השומרונים שהמרכז שלהם היה מצפון באזור שכם והר גריזים, הם מנצלים את החורבן שקורה לאחר מרד בר כוכבא ומתחילים להתפשט דרומה לכיוון היישובים היהודיים ומשתלטים על המקום הזה. וכעדות לכך אנחנו נראה פה את המקווה. תשאלו, מה, שומרונים משתמשים במקווה? הם הרי לא יהודים. אז התשובה היא כן, שומרונים משתמשים במקווה. שומרונים, יש מצוות שהם מחזיקים בהם, שכתוב במקורות, כל מצווה שהחזיקו בקוטים דקדקו בה הרבה יותר מישראל. ולתרום את הארה זה אחת מהמצוות שהשומרונים דקדקו בה במיוחד. יש יישובים של שומרונים, לדוגמה אל חירבה שנמצא על שבי שומרון, יש שם 6 מקוואות באזור של בערך איזה 3 דונם. המון המון מקוואות ביישובים השומרונים. וגם כאן אנחנו רואים דוגמה של מקווה שהוא ככל הנראה שומרוני.
והסיפור הזה של ההתיישבות היהודית שהייתה כאן בתקופת... מה? היום הם טובלים? איי, נגמר לי בטריה. היום, אני לא יודע אם הם טובלים, שאלת אותך מישהו שאל אותי, תגיד לי. אני לא יודע. תגיד לי באותה תקופה. שנייה, אני רוצה לסיים. הסיפור הזה של המקווה שאנחנו... הסיפור הזה של ההתיישבות היהודית שהייתה כאן בתקופת בית שני, ושלאחר החורבן, לאחר החורבן של מרד בר כוכבא, יש כאן התיישבות שומרונית, לא, נגמר לי הבטריה של המיקרופון, אז זה מחילה. לאחר החורבן יש כאן התיישבות שומרונית, מתקשר לנו לאמרה שאומר רבי אבאו בתלמוד ירושלמי במסכת קידושין. רבי אבאו אומר, 13 עיירות נשתקעו בקוטים בימי השמד. קוטים זה הכינוי שיש לנו במקורות שלנו לשומרונים, ימי השמד זה מרד בר כוכבא, ורבי אבאו אומר שלאחר ימי השמד, 13 עיירות שהיו של יהודים נשתקעו בקוטים. אם אנחנו רוצים עכשיו לצאת לשטח ולחפש את אותם 13 עיירות, חיר בית שחדה היא עומדת ממש בתור אחת מ-13 עיירות באופן די ודאי שעליהם דיבר רבי אבאו. מה השאלה? באותה תקופה היה הבדל משמעותי בין שומרונים לבין יהודים? כן, הם היו אויבים אפילו. הרבה יותר משהו. נלחמו, כן. יוחננו... לא התחתנו? לא, מה פתאום? יש סיפורים בתחילת בית שני של עירוב בין האוכלוסייה היהודית לזה, אבל בגדול זה שני אוכלוסיות מאוד עוינות אחת את השנייה. יוחנן הורקנוס כובש את השומרון. מדי השומרונים שלנו הרבה סיפורים בגמרא, לימותים שקורים בין היהודים לבין השומרונים, לדוגמה בתקופת שמעון הצדיק. מתי זה העדות הראשונה לקיומם של השומרונים? אז זו שאלה טובה. לפי המסורת שלנו, העדות הראשונה, אנחנו, לפי התנ"ך, הם מגיעים ממלך אשור מביא אותם במקום מלך אשור מביא אותם במקום לאחר שהוא הגלה את שבטי ישראל. מה שהם טוענים זה שהם הגיעו, שהם בכלל צאצאי בני ישראל המקוריים, בני ישראל, עם ישראל נכנס לארץ, הגיע להר גריזים ונשאר שם. בני יוסף. כן, בני יוסף ועוד כל מיני שבטים, והם טוענים שהם הישראלים המקוריים. נעשו מחקרים גנטיים לבדוק מה המוצא באמת של השומרונים, האם הם, המוצא שלהם הוא מעמים שהגיעו מהמזרח, מאזור כותה, חמת, אבאים, ספרוויים, או שהם ישראלים מקוריים, והמחקר מראה שבאמת הם טיפה מעובבים, זאת אומרת הם בעיקר... כותים. הם בעיקר הגיעו, כן, בעיקר קוטים, בעיקר הגיעו מהמזרח, אבל הם גם התערבבו עם אוכלוסייה ישראלית מקורית, אוכלוסייה יהודית, אם תרצו, אפשר לקרוא לזה. שהיה קשרי דם, זאת אומרת... היה קשר מסוים, יש גם סיפורים שמופיעים בספר נחמיה, שאח של הכהן הגדול הולך לסנבלת אחורני. אח של הכהן הגדול בירושלים הולך לסנבלת אחורני בשומרון. יש זיהוי למקום הזה? לא, אין זיהוי ספציפי למקום הזה. חיר בית שחדה, השם של המקום, לא יודעים מה המשמעות שלו, כנראה שזה שם ערבי, לאיזושהי משפחה. פחה שהתיישבת, שחד יש ליד נחליאל יש יישוב שנקרא אבו שחידם. אם הם היו כל כך הרבה, איך הם הצטמצמו לכך קצת? אז הם היו באמת אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה, בעיקר בתקופה שלאחר חורבן בית שני, בתקופה הביזנטית. הם היו אוכלוסייה של כמה מיליונים, היום יש בערך 800 שומרונים. איך זה קרה? לאורך התקופות הם היו פשוט... עושים מרידות כל הזמן. כל הזמן חטפו, כן, כל הזמן חטפו, הם כל הזמן מרדו. היה... תמיד אמרו על הסוס הלא נכון. מרדו גם בשומרונים וגם ברומאים וגם בביזנטים. סדרה של איזה 5 מרידות. וגם מאוחר יותר, הערבים, המוסלמים, תמיד הם התנכלו למיעוט הזה, והיום לא נשאר לנו כמעט כלום. אלקנה, בסיור הקודם שהיינו, הוא אמר שהגבול הצפוני של השומרונים זה היה נחל קנה. לא, זה היה שילה. נחל שילה ואחר כך הוא עבר. לא, בסיור הקודם שהיינו בקוראים. אז הוא אומר שהגבול היה לחלקנה, ופה זה היה להם, הם היו בעימותים בתקופה שלהם. הדרומי, סליחה, אתה צודק. הגבול הדרומי של השומרונים זה היה נחלקנה. אז הם מעבר לחלקנה. לא, וגם, לא, מה הקושיה? לא הבנתי מה הקושיה. אז איך זה יכול להיות שפה היה שומרונים? אז איך זה יכול להיות שפה היה שומרונים? כן. אני לא יודע בדיוק על מה הוא דיבר, ואני לא יודע בדיוק על איזה תקופה הוא דיבר, אבל גבול בתקופה הזאת זה לא עניין, זה כאילו, זה עניין שהוא זז, זה עניין שהוא גם, לפעמים האוכלוסייה, לפעמים באזור של הפריפריה האוכלוסייה מעורבת, זה לא כמו היום שאנחנו חושבים במונחים מודרניים של גבול של איזשהו קו של חוויות כחולות. כי אז היינו במצודה אגב דואל שמה, ואז הוא אומר שהיה להם קו קשר עין בין המצודה אז כל הטענה שהיה יישוב שומרוני בגלל שהמקווה מתויח בטיח אדום. כן, לא, זה קשור לעוד תופעות שרואים פה באזור, כן? לא מצאו שום דבר חוץ מזה שמקשר אותנו שם. פה בחור, במקום הזה לא. במקום הזה לא. יאללה, אנחנו ממשיכים. אנחנו בנחל הראשיים. יש פה מפל. לא הרבה מים, אבל... כפי מסביב. אבל זורם. וואלה, מפל. זה כשמעתי בצלם. שמה, מה אמרת? לבוא בחורף, כן.
בחורף זורם פה קצת. גם יכול להיות שיש פה גבי מים גם בחורף. כן, כל המקומות האלה. כן, רואים את זה לפי השירה. ואדי מושטחי, שהוא נשפח, הוא עושה כאן סיבוב, הוא הולך כאן מערבה, ואז אחר כך הוא מקיף את חיר בית שחדה שעליה היינו, הוא הולך דרומה אחרי שהוא מגיע לחיר בית שחדה ונשפח בחזרה לנחל קנה, ובעצם אנחנו נמצאים ביובל של נחל קנה. הערבים קוראים לכל מקטע של ואדי בשם אחר, זה לא כמו אצלנו שכל הנחל מההתחלה ועד הסוף נקרא באותו שם, אלא אצלם לכל שם יש שם אחר, השמות של הערבים אלה השמות שגם כתובים במפות. אוקיי? אז אנחנו עכשיו עד הפיצול הזה, הנחל עד הפיצול הזה נקרא ואדי מושטחי, ומהפיצול הזה ועלה נקרא ואדי אבו עמר. זה השמות שכתובים במפה. אז זה מבחינת הוואדי. עכשיו יש פה שני ערים, הר אחד מדרום והר אחד מצפון. זה דומה. הר מדרום נקרא בערבית, צפון, סליחה, פעם שנייה שקורה לי. הר מצפון נקרא ג'בל עברד, ברד בערבית זה קור. אפשר לקרוא לו גם הר הקרח. יש שם הרבה רוחות, מי שיש שם בשעות אחר הצהריים יוכל להרגיש רוחות, ולכן נקרא ג'בל עברד, גם כמו לדוגמה עין יברוד. זה תמיד מקומות בערבית שקשורים לקור, ומצד שמאל יש חורבה שנקראת חיר בית פרדוסי. היום יש שם שכונה ערבית מאוד גדולה. בעבר, ארכיאולוג שנקרא שמעון דר עשה שם סקר, ומצא שם המון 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 ממצאים של שכונה התיישבות מתקופת בית שני, מאוד מאוד משמעותית. היום הייתי שם גם לפני חודש וחצי, חודשיים, מגרשים ענקיים בתהליכים גם של בנייה. יש שם שכונה ערבית חדשה של הכפר קרות בני חסן, כמעט לא נשאר כלום, כמה מערות קבורה בצדדים שאפשר עוד למצוא כזכר לאותה חורבה. מה זה חיר בית פרדוסי? מה זה פרדוס בערבית? חורדוס. ההרודיון לדוגמה בערבית נקרא ג'בל פורדיס. אז חיר בית פרדוסי כנראה קשור איך שהוא להורדוס, ועל זה נדבר גם בהמשך הטיול. יש כאן עוד ממצאים, יש בתוך הכפר גם מבצר שנקרא קלעת פרדוס, ויש כאן כל מיני ממצאים שקשורים לתקופה הזאת, וכבר אתם יכולים להבין שזה קשור לסיפור של ההתיישבות היהודית, המפוארת, הממלכתית, שהייתה כאן באזור הזה בתקופת בית שני. עכשיו, סוד, סתם, כן, אבל ספוילר. אנחנו ממשיכים מכאן ועולים על הכביש הזה, ובקצה של הערוץ הזה אנחנו ניכנס לתוך הכפר קרות בני חסן, לא לתוך, לפעתים של הכפר קרות בני חסן. מכאן, מההליכה כאן, אנחנו הולכים בקבוצה אחת, כל מי שמאחורה בבקשה להצמד כמה שיותר קדימה, אין סיבה שיהיה יותר דקה הליכה מהאחרון בקבוצה, לראשון בקבוצה, ללכת כמה שיותר בקבוצה אחת, ללכת מהר, אנחנו נעשה אחות מבחדות. לא לכאן להסביר רגע. ככה הוא נקרא בערבית קסר מנצורה. חבר'ה, מי שפה בבקשה שאני בלי הרמקול, אז ממש קשה לי לצעוק. זה כמו, כן, קסר מנצורה זה כמו מגדל שמירה, או גם מילולית, זה כמו מגדל שמירה. הוא נקרא קסר מנצורה והוא מתוארך לתקופת בית שני. המגדל הזה, איך הוא נשאר? אז זהו, אז קודם כל זה ממש ממש מרשים, כאילו בנייה בת 2000 שנה שנשמרה שלמה לחלוטין. בפנים קצת טיפה זה, אבל המבנה עצמו הוא שלם, הוא גדול, הוא מרשים מאוד. הוא ממש ממש יפה. איך הרימו את הסלעים? אז איך הרימו את הסלעים זה שאלה מעולה, ואני כבר אגיד לכם שהמגדל הזה הוא לא ממצא בודד. יש כאן בכל אזור מערב השומרון, יש לכם ניחוש כמה מגדלים דומים נמצאו כאן? 20, 50, 200, 250, 48, 500, אף אחד לא יתקרב בינתיים. במספר הנוסף? 1,200 מגדלים. כאלה? זה המגדל השמור ביותר. רצו שאריות. לא, יש גם איפה שהיינו להתחיל בית שחדה, מי ששם לב, אני הראיתי לו בדרך, כשראינו שם עוד מגדלים, אבל טיפוס של המגדל הזה, יש 1,200 מגדלים. אני צריך לצעוק, אני בלי תנועה לי הבטריה של הרמקול. הם 40, אני אחד. אלף, בקיצור, אז יש... מי שמקדימה תוכלו לשבת בצדדים או לעבור לעמוד בצדדים. כן. 1,200 מגדלים נוספים נמצאו במערב השומרון על ידי שמעון דר. עשה כאן סקר בשנות ה-80 בכל אזור מערב השומרון, והוא מונה 1,200 מגדלים. כן, אני שנייה אדבר על איך המגדל הזה נראה. אנחנו רואים אבנים מאוד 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 גדולות. אלה לא אבנים מסוטטות, אבל אלה אבנים הם לא אבנים מסוטטות לחלוטין, אבל כן הם עברו איזשהו סיטוט. אבני גביל, אבל זה לא לגמרי אבני גביל, הם כן עברו איזשהו סיטוט, הם מסוטטות בחלקם, וגם הכניסה מסוטטת. והמגדלים האלה בערך בגודל של 5x5 מטר, חלק בגובה של קומה אחת, חלק בגובה של שתי קומות. וקודם כל, כשאנחנו רואים את הבנייה הזאת, אנחנו יכולים להבין מה אנחנו מבינים כשאנחנו רואים בנייה כזאת.
כנראה זה לא איזשהו חקלאי שהיה כאן, שהיה לו איזשהו קרם, שבנה את המגדל הזה. במיוחד שאנחנו מבינים שיש פה 1,200 מגדלים כאלה, זאת אומרת שיש כאן איזושהי בנייה ממלכתית, מרוכזת, שמרכזת את המפעל הזה של כל הבניינים האלה. למה שימשו המגדלים האלה, המבנים האלה? קודם כל שמירה, זה תמיד ההצעה הראשונה, אבל אם נשים לב איפה אנחנו נמצאים, אנחנו נמצאים יחסית בעמק, וגם מגדלים נוספים, אנחנו רואים שהם לא נמצאים במקומות אסטרטגיים, הם גם לא תמיד נמצאות קרוב לדרכים. שמירה על השדות. נכון, שמירה על השדות, אבל לפעמים אנחנו מוצאים באותו מרחב כמה וכמה מגדלים, שלא ממוקמים במקומות האסטרטגיים, ומה שאנחנו מבינים היום, שכנראה המגדלים האלה שימשו לקירור. הם היו סוג של מקרר, או במילים אחרות יקב, מקום ששימש לאחסון של היין, לאחסון של היין ולהצסה של היין. הגפן, נסביר שנייה טיפה לתהליך של התעשייה של היין, ובשביל זה נבין למה צריך את 1,200 המגדלים האלה. אז הגפן, איך מכינים יין מענבים? צריך ללכת לגפנים, לבצור אותם, לקחת את הענבים, לשים אותם בגת. לקחנו את הענבים לגת, דרכנו עליהם, מה יצא לנו? תירוש. מיץ ענבים, תירוש. בתירוש יש סוכר, הסוכר צריך ליצוס ולהפוך לאלכוהול. בשביל שהסוכר ייצוס ויהפוך לאלכוהול, אנחנו צריכים לשים את התירוש, את המיץ ענבים, בתנאים של קירור, בתנאים של, שהטמפרטורה שלהם היא די יציבה ויחסית קרירה. מה שהיו עושים בעבר, או שהיו חוצבים יקבים, או שהיו בונים מגדלי אבן עם קירות מאוד מאוד מסיביים, שהיו שומרים על הטמפרטורה שנמצאת בתוך המגדל אבן. אז אם אני מסכם, יש לנו פה 1,200 מגדלים שהתיארוך שלהם הוא לתקופת בית שני, שהבנייה שלהם והתפרוסת שלהם מעידה על מפעל ממלכתי, זאת אומרת מפעל שמומן על ידי איזשהו שלטון כלשהו. 1,200 בכל הארץ, בכל השומרון? לא, בכל מערב השומרון. אני שנייה אראה, תודה שאתה שואל, לא הראיתי את המפה. זאת המפה ששימון דר מסרטט, עם הריכוזים של המגדלים שנמצאו, ואנחנו יכולים לראות, יש עוד כמה בודדים באזור מרכז השומרון, אבל כל אזור מערב השומרון, מלא מגדלים. אתם רואים? כל המשולשים האלה זה מגדלים שנמצאים במערב השומרון. איך להעלות יין למגדל כזה? מה? איך להעלות יין למגדל כזה? לא, להכניס, מכניסים, מאחסנים בפנים. מה, קדים? קדים, חביות, אני יודע מה, לא חביות, היו קדים. מאחסנים את היין הזה בפנים. את התירוש, לא את הענבים עצמם. הקרמים היו פה באזור. כן, את התירוש. עכשיו, הקרמים היו פה באזור, ואם נשאל שאלה שנייה... איפה הגתות? קודם כל, איפה הגתות? אז נראה בהמשך, בגתות ברקן, אנחנו נראה גתות ענקיות שקשורות לאותה תעשייה של יין. ואיפה הגפנים? הגפנים היו פה, רק ברקן. בדיוק, המוסלמים, עם הכיבוש המוסלמי, הרבה מאוד מהחקלאות של הגפן בארץ ישראל הפכה להיות חקלאות של זיתים. בגלל שלמוסלמים אסור לשתות יין, הם אכלו את הגפנים. הם אוכלים ענבים. מה? הם אוכלים ענבים, אבל הענבים שמגדלים כאן באזור הזה, האקלים פה מיועד, הוא בעיקר ליין. בעיקר מתאים ליין, ולכן הם עקרו את הגפנים ושתלו במקום זיתים. בטוח שלא מצאו פה שום דבר בית ראשון? לא, לא בטוח. מה זאת אומרת? ולא כוכבי, זה דר, שימון דר. כן, האם באזור הזה לא נמצאו הדברים בבית ראשון? במגדל הזה ספציפית? לא זה ספציפית. במגדלים בכללי יכול להיות שנמצאו זה, אבל בכללי התופעה, כן, החל מהתקופה ההלניסטית, החרסים שנמצאו בתוך המגדלים האלה, גם המטבעות, מעידים על שימוש שמתחיל מהתקופה ההלניסטית. מצאו מטבעות במגדלים? אני לא יודע להגיד לך בדיוק באיזה זה, אבל כן, מן הסתם, 1,200 מגדלים, סביר מאוד שבסקר, אני לא זוכר את הממצאים עכשיו, אני יוצא חדשים. בית שני, תאמין לו, לא? כן, בית שני, זה התיאור של שימון דר. עכשיו, הסיפור הזה, כן, זה תעשייה של יין שאנחנו מבינים שהיא מאוד משמעותית. הסיפור הזה של התעשייה של היין במערב השומרון, מתקשר לנו למקור במסכת מנחות. שמסכת מנחות כתוב מאיכן היו מביאים את היין, הקרוטים והתולים אלפא ליין, שניים להם בית לבן ובית רימה שבהר. מסכת מנחות פרק ה' משנה ב'. מה זה אומר מאיכן היו מביאים את היין? מאיפה מביאים את היין לבית המקדש? אז הקרוטים והתולים זה אלפא ליין, המקום הראשון שממנו היו מביאים את היין. אלפא ליין? אלפא ליין, כן. כן, כן, כתוב במשנה. אלפא ליין, שניים להם בית לבן ובית רימה שבהר. מה זה הקרוטים והתולים? אז ההצעה היום שהקרוטים והתולים אלה הם שני מקומות. כאילו, זאת אומרת, כל אחד, הקרוטים זה שני מקומות והתולים אלה שני מקומות. הקרוטים זה שני קריות
שהיום השם שלהם בערבית של שני הקריאות האלה זה קרוואט בני חסן וקרוואט בני זייד. התוספת בני חסן ובני זייד זה תוספת מאוחרת יותר, זאת אומרת היה פה איזשהו יישוב יהודי בתקופת בית שני שנקרא קריה, אוקיי? קריה, שתי קריות ברבים קרוטים, והגיע לכאן שבט בניו של חסן מתישהו והתיישבו כאן וקוראים לזה קרוואט בני חסן, וקרוואט בני זייד הגיעו בניו של זייד והתיישבו שם וקוראים לזה קרוואט בני זייד. אז הקרוטים מכאן היו מביאים את היין למקדש, וזה ממש ממש מתקשר לנו לתעשייה של היין המפוארת שאנחנו רואים כאן. וגם שאנחנו שומעים על זה שמכאן היו מביאים את היין למקדש, אנחנו לא רק לומדים על זה שהייתה כאן תעשייה של יין מאוד מפותחת, אנחנו גם יכולים להבין משהו על האופי של התושבים שגרו כאן. מה אנחנו יכולים להבין על האופי של התושבים שגרו כאן, אם הם דווקא לוקחים את היין למקדש? כהנים. או כהנים. בכל אופן הם כנראה היו קשורים באיזשהו קשר למקדש בירושלים. זה לא סתם שלוקחים את היין למקדש, זה איזשהו סמל סטטוס. מה, קומבינות היו להם? מה? הכי גבוהה. זה גם, זה לא יכול להעיד על האיכות הכי גבוהה. יותר משזה מעיד על האיכות הכי גבוהה, זה מעיד על איזשהם קשרי הון שלטון, על איזשהו קשר בין אוכלוסייה עשירה שיושבת כאן, שמקושרת למקדש בירושלים, והיא זאת שמעלה את היין למקדש בירושלים. ובהמשך הטיול אנחנו נראה עוד דברים שקשורים לאוכלוסייה הזאת, שקשורה לשלטון בירושלים. היין שניסחו על המזבח, אתה מתכוון? כן. אבל שם במנחות, זה המגמה היא שיגיע הטוב ביותר. אנחנו היום שאנחנו מנסים להבין, זה גם יכול להגיד על הטוב ביותר, וגם דבר נוסף, זה יכול להגיד על זה שיש פה איזשהו קשר מסוים למקדש בירושלים. יש לך איזה בתחילת בית שני, הקשר בין הכהן בירושלים לסנבלת וחורלים וכל החבורה שלו. כן, אבל זה... זה היה קשר. אבל זה לא פה. אבל זה לא פה. זה גם לא האזור הזה, זה האזור שיותר קרוב לשכם, וזה גם לא התקופה הזאת. זה 200 שנה מאוחר יותר. ומה אנחנו נצפה למצוא... סליחה. מה נצפה למצוא בהמשך המסלול? אם אנחנו מבינים שיש כאן תעשייה של יין והתיישבות מאוד מפוארת. קודם כל גטאות, שאת זה אנחנו נראה בהמשך המסלול. ודבר שני, משהו שיעיד על העושר של האוכלוסייה שגרה כאן. קברים. קברים מאוד מפוארים, שגם את זה אנחנו נראה בהמשך המסלול. וגם יש בהמשך, יש לא ממש כאן, אבל גם באזור מערב השומרון, טיפה יותר דרום, מכאן ליד בתריה יש עוד מערכת של מערות קבורה מפוארת, שיש שם ממש אפשר לראות איתורים של גפנים על המערות קבורה. איתורים של הגפנים האלה יכולים להעיד על העיסוק החקלאי של האנשים שנקברו בתוך אותה מערת קבורה. יכול להיות שזה סתם לא יופי, אבל זה גם מעיד על איזשהו סגנון של התושבים שגרו כאן באזור. קאסר מנצורה זה מגדל או מבצר. המנצורה זה כמו בעברית, אפשר לומר שזה כמו בעברית לנצור, לשמור. אז זה מגדל השמירה. מגדל השומר. מגדל השומר. יכול להיות שהקומה השנייה שימשה לשמירה, בכל אופן ככה הערבים קראו למגדל הזה. וזה כבר לוקח אותנו, מה? יכול להיות גם המנצח. עכשיו, הקשר שתקועה שבאמצע זה תוספת מאוחרת? לא, לא, לדעתי זה לא תוספת מאוחרת. זה לא אותם אבנים בכלל. זה לא אותם אבנים בכלל, אבל בשביל לבנות קשת היו צריכים לסטט אבנים מסוטטות יותר בשביל לתמוך את התקרה. זה מביא אותנו, הקאסר מנצורה מביא אותנו לפסוק אחר, שאמרנו על זה שבעבר היה כאן גפנים והיום אין כאן גפנים אלא יש כאן זיתים, ואומרת הנבואה עוד תיתי כרמים בערי שומרון נטו נוטים וחיללו, והמשך של הפסוק יש יום קרו נוצרים בער אפרים. מה זה יש יום קרו? יש יום קרו נוצרים בער אפרים, קומה ונעלי ציון. מה זה נוצרים בער אפרים? השומרים. אז בעזרת השם שיהיה פה כרמים במקום זיתים או ליד הזיתים, ויהיה פה שומרים שיקראו קומה ונעלי ציון. זיתים זה כרמים. אה? זיתים זה כרמים. גם זיתים זה כרמים, נכון. נכון, כן. פשוק. נוצרים ב... עטולים, אז עטולים זה... יש הצעה שזה טולקרם, של נתנאל אלינסון, אבל טולקרם זה רחוק, זה מאוד מאוד צפונה מכאן. אני שאלתי אולי זה כפר טול. אם שמענו בחיל בית שחדד, הראינו שם את כפר טול, שלדעתי נשמע ממש כפרים דומה, אבל אני לא יודע... שנייה, דבר נוסף שחלתי להגיד, השניים להן בית לבן ובית רימה שבער. מה זה בית לבן ובית רימה שבער? אז בית רימה זה בית רימה, יש פשוט כפר היום שנקרא בית רימה באזור יותר קרוב לנווה צוף, ובית לבן זה לובן, שני כפרים שגם סמוכים אחד לשני שנמצאים בדרום מערב השומרון. לובן צ'רקיה. לובן שנמצאת, כן, לא לובן שרקיה, לובן שליד בית אריה, לובן שליד בית אריה, שנוסעים דרך הכביש ליד פדואל, עוברים שם בכפר, אז זה לובן. המדריכים שגרים באלי יגידו שזה לובן השרקיה, אבל אנחנו לא מתאים.
אנחנו נשארים ללכת בדבוקה אחת, בקבוצה אחת. עכשיו עושים על זה. הרבה אנשים קפצו עליי. איפה פה נראה? אבל כל פעם יש מקום להגיד שם? צריך עזרה? נקרא קבר מסוג, השם המקצועי זה דיוסטילוס אינאנטיס. זאת אומרת, שני עמודים בין שתי אומנות. יש שני עמודים בחזית של הקבר, ובצדדים יש שתי אומנות, ושני עמודים, ומעל שני עמודים והאומנות יש איתורים מאוד מאוד יפים. זה נקרא יפריז, בסגנון דורי. מי שפה מבין את המושגים הזה אומר לו, אבל קיצור, איתורים מאוד מאוד יפים, כניסה מאוד מרשימה לקבר, והמשקוף של הקבר שנאותר, אנחנו רואים אותו בהתחלה, מצד שמאל, הוא מתחיל, אתם יכולים להסתכל קצת בתמונה, רואים את זה קצת, יש שם כל מיני איתורים, ואז פתאום בצד ימין אנחנו רואים שהוא שבור. עכשיו, משהו שמעניין, שבכפר דיר איסטיה, בכפר הזה, יש שם המסגד, שבמסגד יש איתור של משקוף, של אבן משקוף, שדומה בדיוק אותו דבר לאבן המשקוף שנמצאת שם, שכנראה הקבר הזה נשדד, ונלקח המשקוף לשמש בתור איתור למסגד שבכפר דיר איסטיה. גם אחד העמודים חסר. זאת אומרת, יש עמוד אחד, אחד העמודים אנחנו רואים שיש את הבסיס שלו ואת הכותרת שלו, אבל העמוד חסר, והוא נמצא בכפר בידיה, שנמצא ממערב לכפר קרות בני חסן. זה קבר או מערת קבורה? זה מערת קבורה שיש בה הרבה קברים. זה מערת קבורה, הדברתי עכשיו על החדר על החצר, נכנסנו לחדר המבוא עם החזית. מחדר המבוא, חדר המבוא מסוטט בצורה של אבנים בסיטוט שוליים. זאת אומרת, אבן שיש לה סיטוט בקצה, ועוד אבן שיש לה סיטוט בקצה, זה לא באמת בנוי בצורה כזאת, אלא רק זה מסוטט בצורה שתהיה דומה לאבנים בסיטוט, לבנייה בסיטוט שוליים, שמאוד מזכירה לנו את הבנייה של של הכותל, הבנייה של הורדוס, הבנייה של הכותל ושל מערת המכפלה, ושם יש סגנון של בנייה שמאוד מאוד דומה. נכנסנו לתוך מערת הקבורה, יש שם שלושה חדרים מאוד גדולים שמלאים בכוכים ומקמרים. כוכים של קבורה ומקמרים של קבורה, שיש שני שיטות של קבורה שנמצאים בתוך מערת הקבורה הזאת. אז מה זו מערת הקבורה הזאת ומה היא מלמדת אותנו ומה אנחנו לומדים מהממצאים? קודם כל, מהמבנה של מערת הקבורה הזאת אנחנו יכולים להבין שמדובר במערת קבורה מפוארת של, של תקופת בית שני. המערת קבורה הזאת לא נמצאת כאן לבד, יש כאן הרבה מאוד מערות קבורה במערב השומרון, מערות קבורה יפות ומפוארות, יש במקת העבוד ליד בית אריה, יש חיר בית קורקוש ליד אזור תעשייה אריאל, יש בנקרופוליס של חיר בית טיבנה ליד נווה צוף, הרבה מערות קבורה, מערכות קבורה מאוד מפוארות ויפות שנמצאות כאן, באזור הזה. בנוסף, המערות קבורה האלה דומות בדיוק, דומות מאוד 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 לסגנון של קבורה שיש בירושלים, של מערות קבורה ירושלמיות, כמו שיש לדוגמה בגיא בן הינום. מכל הממצאים האלה אנחנו יכולים להבין שיש כאן באזור הרבה שיטה של קבורה שדומה לשיטה של קבורה שהיא ירושלמית, של אוכלוסייה שנמצאת בירושלים בתקופת בית שני. כאן מערת הקבורה הזאת היא מאוד מפוארת, ושאנחנו באים להבין מי נקבר, מי יכול להיות שנקבר במערת קבורה כל כך מפוארת, אנחנו יכולים לנסות להבין מההיסטוריה מי לנחש, מי הבן אדם שנקבר שם במערת קבורה הזאת. עשירים. אז אני מצרף עוד ממצאים שדיברנו עליהם, אמרנו שיש שם, שזה בתקופת בית שני, שזה מישהו מאוד עשיר, שיש שם סיטוט בסגנון הרודיאני. דיברנו על זה שיש את חיר בית פרדוסי, שמזכירה את השם של הורדוס, סליחה, בטח זה הצבא. לא, שנייה. כן. לחיר בית פרדוסי שנמצאת בפעתים הצפוניים של הכפר הזה, שמשמר את השם הורדוס, ויש לנו גם בתוך הכפר מבנה שנקרא קלעת פרדוס, שזה איזשהו מבצר גם עם סיטוט שוליים, שמזכיר את השם של הורדוס. אז אנחנו מבינים ש... במערה הזאת כנראה נקבר איזשהו איש עשיר מאוד מהתקופה של הורדוס, והשערה של החוקר שמעון דר שחקר את האזור הזה של מערב השומרון, שמי שנקבר במערת הקבורה הזאת זה שר האוצר של המלך הורדוס, שנקרא תלמי איש רודוס, שכתוב שהוא גר בכפר אריס. כפר אריס כנראה חרס. כפר חרס, שנמצא כמה קילומטרים, הנה אנחנו רואים שם מימין לרבבה, אנחנו רואים כפר, זה חרס או כיפל חרס, לא יודע בדיוק, אבל שם נמצא הכפר הזה, וכנראה שם גר תלמי, שגר באריס, בחרס, והאחוזה שלו, כאילו, הוא גר, אנחנו יודעים שהוא גר בכפר אריס, כנראה שהכפר אריס
זה חרס. אנחנו יודעים שהייתה לו אחוזה חקלאית מהכתבים של יוסף בן מתתיהו ליד הכפר אריס, אז כנראה שזה הקבר של תלמי איש רודוס שהיה שר האוצר של המלך רודוס. אני שנייה אדבר על כל מה שראינו עד עכשיו שקשור לסיפור של ההתיישבות המאוד מפוארת שהייתה כאן בתקופת בית שני. יש לי הערה. כן. הרואה שם הרחוק, מימין להר עיבל, אתה יכול לראות את הר הכבורים. הר מה? הר הכבורים. אוקיי. תודה, סגור, מעולה. תחת לחגורה, סתם. כן, אבל זה כאילו, זה קשור כאילו לסוף ההדרכה, לא עכשיו. כן, כן, תנוח. הוא רוצה להגיע לסוף. אוקיי, כל הממצאים שראינו, אז דיברנו על תעשייה של יין מאוד מפוארת שיש כאן, על אוכלוסייה עשירה מאוד מפוארת שיש כאן, שקשורה לשלטון בירושלים, וכל זה מביא אותנו לדיון במושג שמופיע בגמרא שנקרא הר המלך, או בארמית, טור מלכה. טור מלכה זה מונח גיאוגרפי, זה שם של אזור מסוים שמופיע בגמרא בכל מיני הקשרים, שהיום אנחנו מבינים, החוקרים מבינים שהאזור הזה שנקרא הר המלך, ככל הנראה הכוונה לאזור מערב השומרון. הר המלך זה כינוי של אזור שכנראה היה קשור למלך בירושלים, למלכות בירושלים. יש לנו כל מיני אגדתות על כל מיני אגדתות על הר המלך, כל מיני סיפורים על מה שקרה בהר המלך, אבל ממה שעולה מהסיפורים האלה שמדובר בהתיישבות עשירה מאוד שקשורה לשלטון בירושלים. אחת האגדתות לדוגמה זה 60 ריבוע עיירות היה לינאי המלך בהר המלך, וכל אחת היה בה כיוצאי מצרים. 60 ריבו זה 600 אלף. כפול 600 אלף. יוצאי מצרים זה 600 אלף, 600 אלף כפול 600 אלף, יש למישהו ניחוש כמה זה? הרבה. אז אני בדקתי בשבילכם המחשבון. 360 מיליארד. 360 מיליארד. זאת אומרת, 360 מיליארד יהודים גרו בהר המלך, ינאי המלך יישב אותם בהר המלך. כמובן שזה לא מציאות היסטורית, אלא זה בא לתאר איזשהו, בצורה של הגזמה, התיישבות מאוד מאוד גדולה. אנחנו יודעים שהיא גם מאוד מאוד עשירה, שהיא קשורה לינאי המלך שבהר המלך, שהייתה כאן באזור הזה. אבל להר המלך יש סוף של סוף קצת טרגי, שהוא לא סוף כל כך יפה, ואת זה אנחנו מכירים מאגדות החורבן, שעל תרנגול ותרנגולתה חריב טור מלכה. כתוב על תרנגול ותרנגולת חרב הר המלך. נוהגים היו, אני אקריא את זה, אני אקריא את זה בתרגום של ספר האגדה של ביאליק, אבל זה אחת מאגדות החורבן שמופיעות בגיטין. על תרנגול ותרנגולת חרב הר המלך. נוהגים היו, כשיצאו חתן וכלה, הוציאו לפניהם תרנגול ותרנגולת. כלומר, פרו ורבו כתרנגולים. היה להם מנהג ליהודים שבהר המלך, שחתן וכלה מתחתנים, מוציאים לפניהם תרנגול ותרנגולת, שסימן שפרו ורבו כתרנגולים. פעם אחת עבר לגיון של רומים ונטלו אותם, עבר איזה צבא רומאי וגנב להם למאה חתונה, לקח להם שני התרנגולים שכולם משחקים איתם ונטלו אותם. נפלו על הרומים ויקום, באו היהודים ונפלו על הרומים ויקום. באו ואמרו לקיסר, מרדו בך היהודים. עלה עליהם הקיסר, אמר רבסי, 300 אלף שולפי חרב נכנסו להר המלך והרגו בה שלושה ימים ושלושה לילות. אנחנו מדברים על אירוע שקורה במרד בר כוכבא, ובמרד בר כוכבא כל ההתיישבות המפוארת והעשירה הזאת מגיעה לחורבן, מגיעה לסוף שלה, 300 אלף שולפי חרב, כמובן שגם זה הגזמה, אבל זה בא לתאר איזשהו חורבן מאוד מאוד כבד שיורד פה על האזור הזה. לא המרד הגדול? לא, המרד הגדול קורה יותר בבית המקדש, באזור של ירושלים, בסביבה שיותר קרובה לשם. יש עוד כמה כפרים מסביב לירושלים שנחרבים, אבל כל ההתיישבות בהר נחרבת בעיקר אחרי מרד בר. ההתיישבות בהר ממשיכה, גם ללא מקדש, ללא שלטון בירושלים, ממשיכה, והיא נחרבת לחלוטין במרד בר כוכבא, 70 שנה לאחר חורבן הבית. הסיפור הזה של הר המלך לא הסתיים בחורבן של הר המלך, ומשהו שאני מאוד אוהב להגיד בהדרכות, זה שהיה איש אחד שזכר את הר המלך, הוא אפילו שינה את שם המשפחה שלו לטור מלכה, ולאשתו הוא קרא אליזה טור מלכה, והאיש הזה זה אורי צבי גרינברג. אשתו נפטרה לפני איזה חודש וחצי, חודשיים, משהו כזה. וקראו לה אליזה טור מלכה, הוא נתן לה את שם המשפחה טור מלכה, וגם לעצמו לפעמים את שם המשפחה שלו הוא שינה לאורי צבי טור מלכה.
ו... מה? הכרתי את הבן שלו. וואלה. גרינברג זה הר הירוק. כן, הגרינברג זה הר הירוק, אז הוא שינה להר המלך. הוא כתב גם ספר שירים שנקרא טור מלכה, ואני אקריא שיר אחד מתוך הספר הזה שמתאר דיאלוג, שמתאר דו-שיח בין הר המלך שקם לתחייה מחדש, בין הר המלך שנחרב על ידי האימפריה הרומית, שכיום הוא קם מחדש, לבין האימפריה הרומית שהחריבה את הר המלך, אבל היום כבר אף אחד לא זוכר אותה והיא כבר לא קיימת בעולם. אבל שוב, טור מלכה זה האזור הזה? כן, טור מלכה זה האזור... טור מלכה לא מופיע בגמרא בדיוק מה המקום הזה, אבל היום החוקרים מסכימים שכנראה מדובר במערב השומרון לפי הממצאים שיש כאן, שמראים התיישבות עשירה מאוד שקשורה למלך בירושלים. זה לא דווקא הר אחד. וגם, מה? זה לא הר אחד. כן, אז יש כאלה שבאו להגיד שזה הר חצור בגלל שיש שם כפר שנקרא כפר מליק. יש כאלה שאמרו שזה הירודיון, שזה נקרא על שם הורדוס, הר המלך. אבל היום מבינים שזה שם של אזור, הר המלך, גם בגלל ממצאים ארכיאולוגיים שאנחנו רואים אותם בטיול הזה, חלקם לא ראינו, נמנע מאיתנו, וגם בגלל ניתוח של הטקסטים. יש גם טקסטים שפשוט מדרשים ומשניות שאפשר לנתח אותם ולהבין שמדובר על אזור שנמצא במערב השומרון. אז אני מקריא את השיר של אורי צבי גרינברג. אז הוא אומר, טור מלכה שלי, סעי קול, שאלי לרומא, אי את בתפארתך הגבוהה, שאלי לנירון, אייקה, הקיסר, שאלי על צי וגייסות, על ים ויבשת, שאלי על דגלים, כלי ניגון, פסלים ואלים. כן, הוא מתאר, הוא אומר לטור מלכה, טור מלכה, קומי שנייה, תתעוררי, תגידי לרומא, תגידי לרומא, תגידי איפה את? איפה כל הפסלים שלך? איפה נירון קיסר שהחריב את טור מלכה? ואז הוא אומר, אנחנו עוד פה, יהודים מדם ומבשר. בשטר יוחסין הגענו לכאן באורכנו, ואחד מהם הוא מזהב. בו דם המשיח. אנחנו מחכים למלכות שתבוא באמצע הימים, שוב פעם מלכות בית דוד בארץ ישראל. נגמר ובדיוק הצבא מתקשר אליי. הלו. עכשיו כי זה ממש קרוב לכפר, אנחנו ניכנס כאן בשער של קריית נטפים, ואנחנו נלך דרך היישוב קריית נטפים ודרך אזור תעשייה ברקן, וגם זה נחשב טיול כי זה ממש ארץ ישראל, אפילו שיש שם בתים ואפילו שיש שם טרקטורים. כן, אפילו שביל ישראל, אז גם חוצה ראש מותר לו שיעבור קצת בתוך קריית נטפים, במיוחד אם רצינו להגיע, ובצד השם נגיע לשם פעם אחרת, אולי בעיקרון... אולי שישי הבא. שנייה, אולי בסוכות, בצד השם אם יאשרו. אנחנו מתכננים לעשות טיול של המדרש, לא של חוצה יוש, של מרכז סיור וליקוד שומרון, מקריית נטפים לדיר אדר וחזור. יכול להיות שעכשיו לא יאשרו לנו בגלל מה שקרה עכשיו, אבל אתם מוזמנים לעקוב ולהשלים את הפער הזה. וגם יש משהו... על מה אנחנו מדברים? על דיר אדר. זה כבר? לא, דיר אדר זה מערכת סיורה. עכשיו יורד מרגישות יותר חזק גבעה. לא, לא קרקע. לא שמעתי שזה קשור לזה. כאן אל בורק זה כנראה קשור להבריכות, או הבריכה. יש כאן בריכה ויש שם בהמשך עוד מחצבה. שוב, זו אותה תופעה של המחצבות שאנחנו רואים כאן הרבה באזור הזה. ויש כאן גם גת מאוד מאוד גדולה. בחישוב שעשו לגודל של הגת הזאתי, הבורות איגום כאן, יש כאן שני בורות איגום. כאן, במשטח הזה, היו דורכים על הגפנים, והתירוש היה נשפח לבור איגום הזה ולבור איגום הזה. זה שני הבורות איגום האלו, זה הגת הכי גדולה בשומרון, ובתוך שני בורות האיגום האלו היו יכולים לאחסן 40 אלף ליטר תירוש יין ב... בעונה אחת, כאילו, זאת אומרת... לאיזה תקופה זה שייך? כששני מלאים, אז אפשר להחזיק על 40 אלף ליטר. כמה זמן זה שוכב בעיגור? יום? שאלה טובה, לא יודע. מה אפשר? לא נשאר הרבה. מה שאלת? עוגמים וקדימה. כן, עוגמים, כנראה מכאן לוקחים את זה... אין סיבה להשאיר אותו. כן. יש כאן עוד גתות נוספות באזור, ועוד מלא, יש פה אזור תעשייה חקלאי ענק, יש כאן גורן ועוד גורן ענקית שמה. רגע, הבריכה העצומה הזו זה גת? לא, הבריכה העצומה הזאת זה מחצבה. אני לא רואה פה סימנים של גת, זה מחצבה. לאיזה תקופה זה משוייך? אז שנייה. ויש כאן הרבה מאוד מתקנים, מי שרוצה אחר כך יכול לראות את הגורן הזאת. יש כאן בחורבה הזאת מיושבת להרבה תקופות, וגם תקופת בית שני, וגם תקופת בית ראשון אם אני זוכר נכון, וגם לתקופות מאוחרות יותר, תקופה ביזנטית והתקופה המוסלמית. ככל הנראה, הגת הזאת היא חלק מאותה תעשייה של יין
שהייתה מאוד משמעותית כאן באזור הזה בתקופת בית שני. אנחנו מכאן נרד למטה ונגיע למחלף ברוכין על כביש 5 בוודי הזה. בעיקרון התכנון שלנו, התכנון שתכננתי היה ללכת לגבעה שנמצאת בדיוק מולנו, איפה שלפני הבתים, שם יש חורבה שנקראת חיר בית חמד, ולסיים בברוכין, היישוב שנמצא מאחורה זה ברוכין. זה היה התכנון שלי, ללכת עד לשם, אבל בגלל שלא היינו בדיר הדרב, יש הר אחד שנמצא משמאל, בהר שנמצא משמאל, לגבעה של חיר בית חמד, שנמצא טיפה מכיוון מזרח, יש שם חורבה שנקראת חיר בית קורקוש, שהציעו לי פה ללכת אליה, במקום ללכת לחיר בית חמד, בשביל לפצות על זה שלנו בדיר הדר, וגם שם יש כפרים, מערות קבורה מאוד מרשימות, הן מאוד גדולות, שדומות, טיפה יש שם מערת קבורה שהיא גם ממש ממש יפה, היא קצת פחות מרשימה מדיר הדר, אבל נלך לשם במקום להגיע לדיר הדר, ושוב נראה את הקבורה שהייתה כאן באזור הזה. בגדול אנחנו לא מעריכים בהרבה, אולי אפילו טיפה מקצרים, ואנחנו נסיים באזור תעשייה אריאל, ונתאים האוטובוס שיקח אותנו משם בחזרה לרכבים, כמובן לנהגים, ייקח את הנהגים בחזרה לרכבים שנמצאים בנופים. צפי לסיום בשעה בנופים, בשעה 1:30 או 2. בין 1 ל-2, לא יודע בדיוק אותה. כן. נופים. חוות גלעד לנופים, בטיול הקודם דיברתי על זה שיש כאן תופעה של הרבה מאוד מחצבות שנמצאות במערב השומרון, כולם על אותה תצורה גיאולוגית, תצורת בינה ממנה, את האבנים האלה מאוד טובות לבנייה, השתמשו בהם גם בשביל לבנות את הכותל המערבי. בערבית, הבנאים הערבים קוראים לסוג של האבנים האלה, קוראים לזה אבן מלקה, ככה קוראים לאבן הזאת, היא אבן מלכותית. אז שוב, זה גם מלך קשור סתם, זה כבר סתם וורטים, שזה קשור להר המלך וזה. זהו. וגם אמרת לך, זה הגת הכי גדולה, על איזה...